נקודה מאוד מעניינת, רציתי להתייחס אליה. יכול להיות הכי מעניין. איך גודל קוגניציה? אחד מהסוגים, כן, יש לו מאות סוגים גם. רובם גודלים מתוך חי. זה יכול להיות זחל, מלאז, עוף, מפת. קורדיצפס. יש לו הרבה סודות. הם לא יודעים להסביר למה. איך הפטריה למשל, איך מתרבט הקורדיצפס, איך הוא מפזר נבגים כמו כל פטריה. אבל אנחנו יודעים שהנבגים שלו לא מעוניין, הפטריה לא מעוניינת שהנבגים יפלו על הקרקע. היא מעוניינת בשביל מה היא בכלל? היא מעוניינת לייצר את הנבגים. אבל זה לא סוף. זה לא תכלית. התכלית זה שהנבגים יפלו על חרקים מסוימים והם אמורים להצליח לחדור דרך האור של הפרה ותוך הפרה, שזה גם לא פשוט. אבל אם הפטריה תפזר נבגים סתם, למשל יש סוג של קורדיצפס סיני שהוא צריך פרפר מסוים, ומסתבר שהפטריה זורקת את הנבגים, היא ממש כמו בקבוק שמפניה, פום, הם עפים למעלה לזה, לתוך הפרפר הזה. אבל איך הפטריה ידעת שזה הפרפר עובר שם? היא ידעת שהפרפר עובר שם, ואז היא מפציצה בטיל נון מהם, בום, לתוך הפרפר הזה. פלא. טוב, הלאה. הפרפר קיבל את הנבגים, המשיך לא משנה פרפר או לא פרפר, זה רק סוד אחד ש הם לא יודעים להסביר למה זה ככה, איך הפטריה ידעת מתי לצאת את הטיל הזה, מתי לשגר את הטיל לפרפר. עכשיו, יש לה עוד הרבה שדות, אבל למשל, רציתי לדבר על משהו אחר. חשבתי ככה, הרי פטריית קורדיצפס היא משתלטת על הזחל נקית, על הנמלה, על הנלה. יש גם סרט שהפטריות משתלטים על בני אדם. אני כבר מתכנן לזה, לכן לאתר שלי אני קראתי לו פונג'י פאוור. אני כבר מתכנן, אני מחכה שהם יבואו הפטריות ואני אגיד, חיכיתי לכם, אני משלכם. אז הקורדיצפס שהוא משתלט על זחל, הוא גרם לזחל לאט לאט. בעצם זחל גם בטבע שלו, מה הוא עושה? הוא הופך להיות אחר כך גולם, נכון? קודם ביצה, אחר כך זחל, אחר כך גולם, אחר כך פרפר, אחר כך זהו. אבל הפטריה הזאת, הקורדיצפס, נראה לי שהיא ממשיכה את הגלגול נשמה של הזחל ושל פרפר. כי בעצם הזחל שהוא קיבל את האמנית, את הקורדיצפס כבר בתוכו, אמרנו, הוא זוחל ומצא לו מקום באדמה. אבל זה דרך הטבע שלו. שם באדמה הוא הופך לגולם. שאלה, אני לא יודע להגיד בדיוק, האם זה קורדיצפס מה שגרם לו להיכנס לאדמה ולהפוך לזחל, או שזה דרך הטבע שלו, ופשוט הקורדיצפס, נראה לי השני זה הנכון, שזה דרך הטבע של הזחל, הוא נכנס לאדמה ונרדם. איך הזחל הופך
גולם. תהליך שלם. כל התהליכים בגוף שלו. נהיים יותר איטיים. ולאט לאט הכל גם הופך... כל האיברים, איברים של זחל זה לא איברים של גולם, ואיברים של גולם זה לא איברים של פרפר. אז יש מטמורפוזה שם בפנים, ובתוך המטמורפוזה הזה פה, הקורדיצפס, פה הוא מתחיל להשתלט. והזחל הזה הוא בחיים לא יהפוך להיות לפרפר, אבל הוא יהפוך לפטריה. ואיזה פטריה? פטריה הכי יקרה והכי... הכי יקרה בעולם. זה הפטריה שנותנת חיים. כמו כל הפטריות, אבל הפטריה קורדיצפס זה פטריה מאוד מיוחדת. אז חשבתי שיכול להיות ש... טוב, באמת הקבלה, אני לא ראיתי שבקבלה מתייחסים לעניין הזה, לגלגולי נשמות של בעלי חיים. מתייחסים לבני אדם. זה גלגול של זה, וזה גלגול של זה, וזה עיבור, וזה חצי עיבור, וזה... וכן הלאה. אז אבל מה קורה עם זחל? יש לו נשמה או לא? כנראה יש לו. או אין לו. אז את האין לו הזה, הוא הופך להיות לפטריה. אז זה נתן לפוש כזה לחשוב. הרי... כל החי, אחרי שהוא מת, כל החי, כל חי וצמח וגם דומם, את כל האלו, כל המרכיבים של הטבע, וגם מדבר, כן, יש דומם, צמח, חי, מדבר. יש ארבעה חלקים בטבע, דומם, צמח, חי, מדבר. וכל האלו, פטריה מפרקת את כולם. והופכת למשהו אחר. בדרך כלל, קודם כל ריקבון, ואחר כך מתוך ריקבון חיים חדשים. אבל מה עם נשמה? אז חשבתי פה לרגע שיכול להיות שגם גלגולי נשמות של בני אדם, שהקבלה מדברת עליהם, שזה גם מתבצע דרך פטריות. אני הגעתי למסקנה שכל העולם מלא בתפטיר. בתפטירים שונים שהם מתקשרים אחד עם השני ומייצרים ככה ענן כזה גלובלי, תפטיר גלובלי כזה, שהוא החיווט שדרכו מתבצע הנהלת העולם על ידי הקדוש ברוך הוא. יש גם מצלמות פה בשביל לראות אותם. איפה המצלמות? פה. בעיניים פה. רואים? יש פה מצלמה קטנה. ראיתם? אז יכול להיות שהפטריות הם גם החיווט החשמל הזה, גם מצלמות וגם תעלות שדרכם מתבצע ממש בפועל העברת הנשמה ממקום למקום, מגוף לגוף. כמו, אם אתם זוכרים, פעם היה דואר כזה, פעם לפני 100 שנה אולי, וגם לא הצליח כל כך, היה דואר, צינורות כאלו מבית, מבניין לבניין, היו צנרת כזאת, אוויר פנאומטי, אז היו מכניסים ככה מגילה כזאת קטנה לתוך צינור, נותנים אוויר, הייתה איזה פומפה כזה, איזה משאבה, פום, זה אף דרך הצינור, המכתב הזה, זה המכתב כזה, כמו מגולגל, כמו אצלנו מגלגלים, פעם היו מגלגלים, כל הספרים ככה, מגולגל כזה, מגילה, בום, טרח, טק, פום, יצא במשרד מעבר לכביש, במקום לשלוח שליח, היו ככה שולחים מכתב. אז יכול להיות שהנשמות שלנו, שהם באים לגלגול, הם באים דרך התפטיר הזה.
גם מילה נשמה זה גם נפש, זה קשור לנשימה. וינפש, נפש וינפש, שבת וינפש, זה גם כן. נפש ונשמה זה קשור לנשימה. אז נשימה קשורה לאוויר. אז יכול להיות דווקא שגלגול נשמות הוא מתבצע בצינרות האלו שהם בעצם התפטיר העולמי שהוא נמצא בכל מקום, אנחנו לא רואים אותו. הוא נמצא פה בכל מקום, התפטיר. באוויר, באדמה, במים, בחלל, בים המלח, בכל מקום יש תפטיר. באוקיינוסים, עוד יותר מאשר באדמה. אז יכול להיות שהפטריות הם כלי, הם המנגנון שדרכו מתבצע גלגול נשמות. עכשיו נמשיך לחשוב. יש לנו גלגולי נשמות ידוע ו... עכשיו אני שואל שאלה אחרת, למה המניטה הגיעה רק עכשיו לישראל? דרכי, למה? אני מזכיר, אני הראשון שהבאתי אותה, בסדר? יכול להיות שזה חלק בלתי נפרד מהתכנית אלוהית של גלגולי נשמות. הרי כל הנשמות של יהודים חוזרים לפה, לישראל, חוץ מעשרת השבטים שכתוב שאין להם עולם הבא. אין להם עולם הבא. אצלנו עכשיו בישראל יש רק שני שבטים, יהודה ולוי. זהו, כהנים ויהודים ולוי. אבל עשרה שבטים הלכו לאיבוד לעבר, מעבר לנחל סמבטיון כידוע. דרך אגב, אחד המחשבות הראשונות שלי הייתה להפוך שם של אמנית המוסקריה, שזה שם מוזר לועזי, להפוך אותו לשם ישראלי יהודי. אז אפילו הקדשתי לזה איזה הקלטה כזאת. חשבתי על כמה אפשרויות. אחד מהם זה הייתה סמבטיון. לקרוא לפטריית אמנית המוסקריה הזאת, לקרוא לה סמבטיון. מה זה סמבטיון? תפתחו אותי, תראו בספרים. זה נחל כזה מיסטי, נער, שמאחריו מחכים לתחיית המתים עשרת השבטים ומשה רבנו בראשם. ובזמן של הגאולה ומלחמות המשיח, מלחמת גוג ומגוג וזה, אז הם יבואו לעזור לנו. אבל לפי ערכתי עכשיו זה מלחמת גוג ומגוג. למה? ולדימיר פוטין בגימטריה גוג ומגוג, בול, תעשו. זה עכשיו המלחמה הזאת. בתחילתה, אבל זה כבר התחיל. ואנחנו לא רואים שבאים עשר שבטים, כתוב גם שהם היו עם סוסים ומטוסים וטנקים, איפה. אבל בקיצור אני חושב ככה, שעשרה שבטים האלו הם באמת היו בעונש. וחיכו לעת הזאת, ועכשיו הם באים על ידי כך שהמנית המוסקרי יגיע לישראל סוף סוף. יכול להיות שזה פטריה, היא הטופ של עולם הפטריות. היא פטריה הכי קדושה שמכל הממלכת הפטריות, היא מופיעה בהיסטוריה של פולחן אנושי, בתקשורת הזאת בין בני אדם לאלוה. הפטריה הזאת מופיעה בראש ובראשונה בכל מיני סוגי פולחן שהיו אי פעם לפני אברהם אבינו. בוא נגיד ככה, לפני שאברהם אבינו גילה לעולם שיש אל אחד, אנשים היו מתקשרים עם החכמה העליונה דרך פטריות, וזה כבר מוכח. זה לא תיאוריה, זה מוכח. וגם הדתות הללו שלנו, גם יש ספרים ויש מחקרים שגם נצרות, גם אסלאם,
וגם חבר'ה שלנו, הם ידעו מה זה הפטריה הזאת. למשל, במיוחד קהילת הקומרן. יש ספר שהוא מכיח שהם היו משתמשים בפטריה הזאת. ספר של ג'ון אלגרו. גם ספר של קלארק היינריך. ממליץ. אז בקיצור, הגעתי למסקנה כזאת, שאותם 10 שבטים שהם היו בעונש, והיה אסור להם לבוא בגלגול, והיינו 2,000 שנה רק 2 שבטים. אבל לא אצל קדוש ברוך הוא ולא בעולם שלו, שום דבר לא הולך לאיבוד. זה הכלל. אז לא שהוא זרק אותם, הוא שם אותם בהקפאה, כמו אותו גולם, שהוא המתין באדמה להפוך לפרפר. אבל לפרפר הוא לא הופך, אז הוא הפך לפטריה, אוקיי? אחר כך הפטריה הגיעה לפה, לישראל. והפטריה, בגלל זה אנחנו לא היינו בקשר, לא ידענו על האמניטה בכלל לפני כן. כי פטריה סודית היא הבנק הזה, היא הכספת הזאת, שבתוכה, בתפטיר שלה, מתבצע גלגול של אותם נשמות, של אותם 10 שבטים, גם כולל קורח ועדתו, וגם כולל כל אלו שבלה אותם אדמה איתו. איפה? באדמה, נכון? הפטריה מה עשה? היא מציעה, היא מגיעה, היא מפרקת את כל מה שנמצא באדמה, היא מפרקת, מאבדת למשהו אחר. ואם אנחנו נתייחס לפטריה, כמה שזה נשמע אולי קצת מוגזם, אבל כמו לאיזשהו מחשב, מחשב על, שהוא לא רק חיווט, הוא גם מערכת חשיבה שמנהלת הרבה תהליכים בטבע. אז יכול להיות שהמערכת הזאת היא קלטה בתוכה את הנשמות האלו של 10 שבטים, המתינה עד עכשיו, זה רצון השם, כי אין להם חלק לעולם הבא. זה ככה כתוב בגמרא, צריך גם להבין, לפרש, לדעת מה מפרשים את זה. קשה לי לסבור שעם כל האהבה של הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, הוא ככה יחסל 10 שבטים, במיוחד שכתוב שגם אשר רבנו איתם, והם, זאת אומרת, בגמרא כתוב שלא להם חלק לעולם הבא, במקום אחר כתוב שהם יבואו, אני לא זכר, אולי באותה גמרא, בקיצור יש איזו סתירה פנימית, שזה תמיד אומר דרשני. דעתי אישית שהם, 10 השבטים האלו, הם עכשיו באים דרך האמניטה, דרך התפטיר העולמי הזה, עכשיו זכינו לקראת אחרית הימים, באחרית הימים שזה עכשיו, זכינו לקבל, אנחנו אוכלי אמניטה, זכינו לקבל את הנשמות האלו בתוכנו, שהם הצדיקים ענקיים, פשוט הם אולי קצת טעו מתישהו פה ושם. עכשיו הם באים בגלגול דרכנו. זה המחשבה שלי, אני לא יודע אם זה כמובן, אני לא יכול להגיד שזה ככה וזה, אבל זה סברה. ככה אני חושב שאנחנו עושים, אנחנו מתחברים לתפטיר הזה של אמניטה, ודרך התפטיר של אמניטה אנחנו מקבלים את הניצוצות האלו שהלכו לאיבוד, או בוא נגיד ככה הלכו להקפאה עד העת הזאת, ועכשיו הם באים לפה לגלגול בתוכנו. בגלל זה אנחנו מרגישים תוספת חיים כזאת, נכון? אמניטה זה כמה קומות, יש לה קומה של בריאות ויש קומה של רוחניות. אז מאיפה זה באה הרוחניות הזאת? מאיפה? מצד אחד אני אומר שיכול להיות שהיא נותנת
דחיית המתים לאזורים האפלים במוח. יש לנו 90% או יותר במוח אזור האפל, גם בגלקסיה. אז יכול להיות הפטריה נותנת, יכול להיות שהם כבר היו שם. יכול להיות שהם באמת היו באיזה מקום מבודד שנקרא מעבר לנחל סמבטיון, ועכשיו הם חזרים דרכנו לחיים לקראת המשיח ולקראת הגאולה הקרובה לבוא אלינו.